השתבח שמו לעד, רבנו הקדוש בתורה ד' בליקוטי מוהר"ן, הוא מתחיל את התורה ואומר, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זוהי הבחינה אם מעין עולם הבא. כמו שכתוב, בהשם מהלל דבר, באלוקים מהלל דבר. שואלים חכמינו, זיכרונם לברכה, מה זה בהשם מהלל דבר? באלוקים מהלל דבר. השם והאלוקים זה לא אותו אחד, אלא ידוע, כתוב בספרי קבלה, ששם השם, שם הוויה ברוך הוא, זה שם של רחמים, ושם אלוקים זה שם של דין. אז מה שרבנו פה מביא במטבח שמו לעד, אני מהלל את אלוקים, מהלל את הקדוש ברוך הוא. אבל אומר רבנו נחמן, שהבחינה צריכה להיות בשתיהם, גם באלוקים מהלל דבר. מה זה באלוקים? שבדיוק ההפך ממה ששם השם. כמו ששם השם זה שם של חסד, שם של רחמים, שם שהכול הולך איתך כמו שצריך, שם של אלוקים זה שהכול הולך לך הפוך. אין פרנסה, הילדים חולים, הילדים עושים שטויות, האישה צועקת, יש בעיות בשלום בית. בקיצור, אומר קודש הקודשים, רבי נחמן מברסלב, שבשתי הדברים האלה, בשתי הבחינות האלה, אנחנו בתור יהודים. שמאמינים בשם, צריכים להלל את אלוקים. שזה מה שרבנו אומר, שהאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זוהי הבחינה עם מעין עולם הבא. כל מה שהשם עושה איתי, בין אם זה טוב שאני מבין שזה טוב, בין אם זה טוב שאני לא מבין שזה טוב, אני צריך להלל את הקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה. כי באמת, כמו שכתוב בשולחן ערוך, מרן רבי יוסף קארו אומר, הלכה, כמו שיש לנו הלכה להניח תפילין, יש הלכה לשמור שבת, איך שומרים שבת? לט מלאכות? יש הלכה שאדם צריך להגיד כך, לעולם אדם יאמר, מה שהקדוש ברוך הוא עושה, לטובה עושה. זאת אומרת, זה לא רק חסידות, זה לא רק רבנו הקדוש, זה הלכה. כל אחד שחייב להניח תפילין, כל אחד שחייב לשמור שבת, כל אחד שחייב לקיים את כל ההלכות בשולחן ערוך, גם את ההלכה הזאת הוא צריך לקיים. לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, לטובה עושה. אז רבנו אומר שזה הבחינה אם אין עולם הבא. כי מה יהיה בעולם הבא? בעולם הבא, הכל זה הטוב והמיטיב. היום, חס ושלום, בר מינן, אם מישהו קורא לו משהו רע, נפטר לו אבא או אמא, או חס ושלום, קוראים לו דברים לא טובים, הוא מברך, ברוך דיין האמת. ברוך אתה השם דיין האמת. אבל אם בן אדם עכשיו זוכה, וקוראים איתו דברים טובים, מקבל ירושות, מקבל דברים גדולים, הוא צריך לברך ברוך הטוב והמטיב. אומר רבי מנחם ברסלב שבעולם הבא, על הכל מברכים הטוב והמטיב, לא העולם הבא בשמיים, העולם הבא אחרי שמשיח יבוא. למה? כי משיח יוריד כזה דעת, שבאמת השם עושה רק טוב. ואין שום רע יורד מהשמיים. שום רע לא יורד מהשמיים. בואו עולם לעולם עשה, לעולם יעשה, ולעולם עושה רק טוב, אין שום רע יורד מהשמיים. אז אנחנו רוצים בעזרת השם יתברך, שהשם מזכה אותנו, להגיד איזה סיפור ככה, בשביל שזה ייכנס לנו טוב טוב לתוך המוח. אז ידוע שבערך לפני 150 שנה, אולי קצת יותר, היה יהודי קדוש מאוד, ממש הוא היה גדול הדור בדורו, קראו לו רבי חיים מצאנז. היהודי הזה היה נשגב, יש עליו סיפורים. שממש ממש מביא לרעיון רק לקרוא אותם. פחד פחדים הסיפורים עליו. אז מסופר שמה שאיזה יום אחד הוא היה צריך להגיע לאיזה עיירה, לעשות שמה כנראה איזה כמה תיקונים, והיה לו חסיד שהוא היה סנדלר במקצוע שלו. הוא בא לחסיד שלו ואמר לו, תשמע, אני צריך ללכת לעיירה פלונית-אלמונית, אני רוצה שאתה תבוא איתי, שתתלווה אליי. החסיד שומע את זה, וואו, איזה שמחה נהייתה לו, אמר, איזה כיף. איך אני זכיתי מכל החסידים של הרב, כל התלמידי חכמים, כל הצדיקים לנסוע עם הרב ביחד? בקיצור, חברים, הוא מתלווה לרב, הם מגיעים לתחנת רכבת בשביל לנסוע לאותו מקום שהרב היה צריך להגיע. והם רואים שתיהם בתחנת רכבת, ילדה גויה בוכה. אבל בוכה, בוכה לא בכי רגיל. בקיצור, רבי חיים מצאנז בא לחסיד שלו ואמר לו, תשמע, תלך אל הילדה הזאתי. ותשאל אותה מה קרה לה. ואם היא תבקש ממך כסף, כמה כסף שהיא תבקש ממך, תיתן לה כפול. כפול. היא רוצה עכשיו 100 רובל, תן לה 200, 200 תן לה 400, כל מה שהיא רוצה, תן לה כפול. בקיצור, חברים, החסיד שומע מה שהרב שלו אומר, חושב לעצמו, אומר, טוב, מה, ילדה גויה, אני אביא גו... לכסף? טוב, אני אביא לגויה כסף? ואז הוא אומר, הרב אמר, מה שהרב אומר, קודש קודשים. אסור לסור מדבריו של הרב ימין ושמאל. בקיצור, אותו חסיד הולך באמונת חכמים, מגיע לילדה הזאת ואומר לה, ילדה, מה קרה לך? למה את בוכה? אז היא אומרת לו, תסתכל עליי, תראה, אני נראית לך ענייה? אומר לה, לא. אני לבושה כמו ענייה, נראית כמו ענייה? אומרת, לא. אומר לה, לא. אז אתה תאמין לי אם אני אגיד לך שפתחתי את התיק שלי, ורציתי לקנות כרטיס לרכבת ואין לי כסף בתיק והיה לי, ואני יודעת שהיה לי ונראה לי שאיזה מישהו עבר, גנב אותי, כייס אותי, אני לא יודעת עכשיו מה לעשות אין לי איך לקנות כרטיס לרכבת בקיצור הוא אמר לה, כמה כסף עולה הכרטיס לרכבת לעיירה לה... שאת צריכה להגיע? כמה עולה כרטיס לרכבת לשם? היא אומרת לו, בערך שמונים שמונים רובל, האו היהודי הצדיק הזה הוציא 160 רובל, אמר לה, הנה תקחי, יש לך כסף פה לנסיעות ולמה שאת צריכה, שתהיי בריאה, טוב. בקיצור, היא אומרת לו, יהודי, אני לא אשכח לך את זה, תודה רבה לך, הוא אמר לה, הכל בסדר, תתני תודה לאלוקים. בורא עולם שלח לך את הכסף הזה. בקיצור, חברים, אותו חסיד מגיע עם הרבי לאותו מקום שהוא היה צריך להגיע. הרבי פעל שם כל מיני דברים שהוא היה צריך לפעול, והם חזרו בחזרה הביתה. עובר שבוע, שבועיים, אותו אחד יושב בסנדלריה ועובד. פתאום מגיעים אליו לסנדלריה קצינים של הצבא. בקיצור, הוא אומר, מה זה? מה, יש עכשיו גזירה להתגייס לצבא? התחיל לפחד, לא ידע מה הם רוצים ממנו. בקיצור, הם נכנסים לתוך החנות שלו ואומרים לו, אדוני, כן, אנחנו רוצים לשאול אותך שאלה. בכבוד תשאלו, אם אנחנו נבקש ממך לייצר לנו חמשת אלפים, זוגות נעליים צבאיות, נראה לך שאתה תוכל לעמוד בזה תוך שנה? היהודי חשב, והוא אמר לעצמו, שזה לא כמו פעם, דרך אגב חברים זה לא כמו פעם, לייצר חמשת אלפים זוגות נעליים, פש... זה, ב... <laughs> זה להביא סנדלרים מכל המקומות שמסביב לעיירה שלו, זה לקחת הרבה הרבה הלוואות מאנשים לשלם להם כל שבוע כסף, או כל יום כסף, איך שזה היה עובד בעיירה שלהם. בקיצור, זה הרבה מאוד זמן. היום באדם רוצה לייצר 5,000 זוגות נעליים, תוך יום אחד יש לו. מכניסים למכונות, טיק טק טוק, הכל פועל, הכל יוצא החוצה ממש מהר. פעם 5,000 זוגות נעליים, כי פשוטו היה לוקח שנה להכין ולהביא מלא סנדלרים שיעבדו כל היום. הוא חושב אותו יהודי, ואומר, טוב, אבל מצד שני זה פרנסה, זה הרבה מאוד כסף. יהיה לי פה פרנסה לטווח ארוך, יהיה לי הרבה מאוד כסף מהדבר הזה, אני אוכל ממש להתעשר. בקיצור, עם מחשבה למעשה, אומר להם, כן, אני אוכל לעמוד בזה. אתה בטוח? שואלים אותו. אומר להם, כן. טוב, אז בוא עכשיו נשב איתך, נוציא כמה דפים, נתחיל לחתום על כל מיני עניינים, ואנחנו נחייב אותך לעמוד בזמנים. עמדת בזמנים והנעליים יצאו טובות, אנחנו נשלם לך, כל זוג של נעליים, סכום כזה וכזה של כסף. טוב? אומר להם, לא טוב. מצוין, השתבח ש... מצוין. לא טוב, מצוין! בקיצור, אותו יהודי, צדיק, לוקח את העבודה, לוקח את העבודה. מה עשה? הלך לכל העיירות שמסביב לצאנז, והתחיל לשאול איפה נמצאים סנדלרים, שם יש סנדלר, שם יש סנדלר, והתחיל לגייס עוד אחד אליו, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. בקיצור, חברים, השתבח שמו לעד, תוך שבועיים, שלוש, הצליח לגייס קבוצה של סנדלרים. הלך, לקח הלוואות מפריצים, מאנשים עשירים, הלוואה, הלוואות לשנה שלמה, וככה היהודי שלנו במשך שנה שלמה סגר את הסנדלריה וסגר את הכל, והוא וכל הסנדלרים שלו עובדים רק לייצר לצבא את הנעליים. טוב. השתבח שמו לעד בשבח והודיה לקדוש ברוך הוא, שבועיים לפני המועד שהחיילים צריכים לבוא לקחת את הנעליים, הוא סיים את הכל. עבר זוג, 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 בדק את כל הנעליים. כל הנעליים היו טובות, מצוינות, חזקות, הכל טוב. הוא מחכה עכשיו לקצינים של הצבא שיג, שיגיעו. בקיצור, חברים, עוברים השבועיים האלה, הקצינים מגיעים, נכנסים לסנדלריה, מה שלומך? אומר להם, ברוך השם, הכל טוב. נו, הכנת את הזוגות נעליים? הוא אומר להם, כן. פותח להם את המחסנים, הם רואים 5,000 זוגות, אמרו לו, איזה יופי. הוא הם לוקחים, מביאים את הכרכרות של הצבא, מתחילים להעמיס את הנעליים. הוא אומר להם בסוף, מה עם הכסף? מתי אני מקבל את השקלים שהייתי צריך לקבל? איך אומרים היום, מתי המאני-טיים, מתי הזמן שאני צריך לקבל את הכסף? אמרו לו, תשמע, אדוני, זה לא עובד ככה. אמרנו לך בהתחלה, אנחנו צריכים לעשות בדיקה יסודית לנעליים. ואם הנעליים טובות, אז אנחנו חוזרים אחרי שבוע, מקסימום שבועיים, מרווים לך את כל הכסף. הוא אמר, טוב. בקיצור, הוא מחכה, הוא כבר יודע שהוא צריך שלם, עושה את החשבונות שלו, לפריץ הזה אני צריך לשלם ככה, להוא ככה, לזה ככה, ויישאר לי רווח כזה וכזה, ומתחיל לחשוב כל מיני מחשבות. בקיצור, חברים, עובר שבועיים, מגיע הדבר הצבאי אליו הביתה עם מכתב מהצבא. הוא פותח את המכתב, ומה כתוב שם? היות שמצאנו את רוב הנעליים פסולות, החלטנו להחרים לך את הנעליים ולתת לך קנס כבד מאוד על זה שביזית את הצבא הרוסי. וואו, וואו, וואו. וואו. ההוא שמע עכשיו ככה, אמר, מה? מה זאת אומרת? הוא ראה את הסכום של הקנס, האפסים לא נגמרים. עוד אפס, עוד אפס, עוד אפס. הוא אמר, מה אני אעשה עכשיו? בקיצור, מיום של ססון ושמחה נהפך לו ליום של יגון והנחה. היהודי הזה לא ידע מה לעשות, הוא כפשוטו שכב על הרצפה והתחיל לבכות. הוא אמר עכשיו, מה אני אעשה? מה יהיה עם אשתי? מה עם הילדים? לאיפה נלך? לאיפה נברח? איך נחיה את החיים האלה? אני עכשיו מלהיות עשיר, נהייתי בעל חוב גדול ואני חייב כל כך הרבה כסף, ומה אני אעשה? לאיפה אני אלך? ואם אני לא אברח, בטח הגוי הזה יעשה לי ככה, והפריץ ההוא ככה, וזה שאני חייב לו ככה, מה לעשות? בקיצור, חברים שלא יודעים מה לעשות, למי הולכים? לרב. הולכים לרב. בקיצור, אותו יהודי בפחי נפש, הולך צעד אחרי צעד לרב, ונושא תפילה לבורא עולם שהשם ירחם. עוד אף אחד לא יודע מה קרה לי, אף אחד לא יודע שזה המצב שלו. הוא הולך לשאול את הרב מה לעשות, להישאר, לברוח, להתאבד, הוא לא יודע מה לעשות. בקיצור, חברים, השתבח שם הולד, הוא מגיע לרב, הרב מקבל אותו עם חיוך, בשמחה, הוא אומר לו, כן, בני, מה אתה צריך? מה קרה לך? אתה נראה חיוור. הוא אומר לו, תשמע, רבי, אתה לא תאמין. נכון, אמרתי לך שהזמינו ממני מהצבא נעליים? הוא אומר לו, כן. הצבא לקח את הנעליים לבדיקה, והם אומרים שהנעליים פסולות, לא רוצים לשלם לי כסף. הוא אומר לו, אבל לא רק זה שלא רוצים לשלם לי, גם הם הטילו קנס שאני לא יודע איך לקרוא אותו מכל האפסים שיש שם, אני לא יודע מה לעשות, הרב, מה עושים? בקיצור, הרב שם את היד על הראש וחייך. אומר לו, מה כבוד הרב מחייך? הוא אומר לו, אתה מאמין שיש בורא לעולם? אומר לו, כן. אתה מאמין שכל מה שבורא העולם עושה זה לטובה? הוא אומר, תשמע, הרב, אני משתדל, אבל אתה יודע, זה ניסיון לא פשוט. הוא אומר לו, טוב, טוב. תלך הביתה, לך הביתה, תכין לך איזה תיק עם לחם יבש, עם כל מה שצריך, תיק שהספיק לך בערך לשבוע ימים, ותיסע לעיירה שהקצין שאחראי על האפסנאות של הצבא, סע לעייר, לעיירה שהוא גר בה. ולך תחפש את הבית שהוא נמצא בו, ותנסה לדבר אל ליבו, שיכשיר את הנעליים ויורידו ממך את הקנס. אומר לו, כבוד הרב, מה זה יעזור? אם הצבא החליט שהנעליים פסולות, למה שהוא יחליט לשנות את דעתו? הוא אמר לו, בני, פתח באחד ואל תפחד. תלך, אל תתבלבל. הברכה שלי איתך, אני מתפלל עליך, מברך אותך. ואתה תזכה לראות בעיניים שלך שמה שהשם עושה בעולם הזה זה הכל לטובה. תלך. כי רק דעת אתה תקבל ממה שאתה הולך לראות עכשיו. תלך! בקיצור, אותו יהודי התחזק באמונת חכמים, שאמונת חכמים מביאה אותך ישר גם להתחזק באמונה בשם. ואותו יהודי הלך להכין תיק, ויצא לדרך לחפש את הראש האפסנאים של הצבא. בקיצור, קצת ברורים, קצת שאלות. אמרו לו איפה העיירה שלו ואיפה הוא גר, ואותו יהודי תוך כמה ימים הגיע אליו מחוץ לדלת. היהודי נושא תפילה, מרים את הראש לשעמם, אומר, אבא, ריבונו של עולם, הרי נא את חסדך, הושיעני, הושיעני, צועק לשם, תושיע אותי! ובתפילה הזאת הולך ודופק בדלת לאותו בן אדם. הוא דופק בדלת, רבותיי, ומי פותח לו את הדלת? מי פותח לו את הדלת? אותה ילדה קטנה על הפסי רכבת, שהוא פגש עם רבי חיים מצאנץ לפני שהם יצאו לעיירה שהוא היה צריך להגיע, האם מסתכלת עליו, ישר מזהה אותו, הוא לא מזהה אותה. היא צועקת לו, יהודי! יהודי יקר, מה אתה עושה פה? והוא מסתכל עליה, לא מבין, מה היא רוצה הילדה הזאת? היא אומרת לו, אתה לא זוכר אותי? אתה לא מזהה אותי? אומר לה, לא, מי את? אז היא אומרת לו, אני אותה ילדה שהייתי על הפסי רכבת בוכה ואתה ריחמת עליי ואמרתי לך שכרטיס לרכבת עולה 80 רובל ונתת לי 160 רובל ואז היא התחילה לצעוק, אבא! בוא מהר, אבא! בקיצור, הוא אומר, וואו, מי זה אבא שלה? אבא, בוא מהר! בקיצור, אבא שלה יורד, מה קרה? זה היהודי שסיפרתי לך על הפסי רכבת שעזר לי. הוא אומר לו, יהודי יקר, כמה חיפשתי אותך. כמה רציתי להחזיר לך טוב על הטוב לב שלך, על מה שעשית לכבוד הבת שלי. הוא אומר לו, אבל איך הגעת לפה? מה אתה עושה פה? הוא אומר לו, אני אותו יהודי שלקחו ממנו מהצבא נעליים, והראש של האפסנאים פסל אותם. אתה יודע איפה נמצא הראש של האפסנאים? הוא אומר לו, זה אני. הוא אומר לו, מה באמת? הוא אומר לו, כן, הוא אומר לו, אל תדאג. אני גם אתן שיאשרו לך את הנעליים, ולא רק שיאשרו לך את הנעליים, ודאי שיבטלו לך את הקנס, ועל כל זוג נעליים אתה תקבל עוד חצי יותר ממה שהם שוות. וככה אותו יהודי, ברוך השם, זכה לחזור עם שפע גדול הביתה, להחזיר לכולם את הכסף, ולהגיד תודות גדולות לרב, שהחזיר אותו לאמונה בקדוש ברוך הוא. באמת, חברים, הסיפור הזה נפלא, הסיפור הזה יפה, אבל כל החיים שלנו מתבוסס על הסיפור הזה. כי אנחנו, ישתבח שמו לעד, עד שלא נזכה, עד שלא נזכה להכניס ולהשריש בכל הכוחות ובכל הרצונות את האמונה שלנו בבורא עולם. אנחנו לא נזכה לביטחון, וכשלבן אדם אין ביטחון, החיים שלו נראים תמיד ככה, תמיד הוא נמצא באיזה סכנה. תמיד הוא נמצא באיזה מחשבה, הוא נמצא באיזה בלבול שאולי חס ושלום יקרה לו משהו לא טוב, שחס ושלום עכשיו הוא ילך לאיזה דרך ושם הוא לא יצליח. בגלל זה העיקר העיקרין, כמו שאומר קודש הקודשים אליהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה הזאתי, שמיים וארץ, כוכבים, שמש, ים, הכל ברא הקדוש ברוך הוא למה? בשביל שנדע אותו יתברך ונכיר אותו יתברך. אז ברוך השם, יש כאלה שזוכים, ואני, תודה רבה ששם חלקני כמוהם, כל יום ללכת לש, לשדה ולעשות התבודדות. כבר <laughs> מגיעים לפעמים למצב שגם שעה זה לא מספיק. שעתיים, שלוש, גם ארבע, חמש, גן עדן, גן עדן. כי בשדה, ישתבח שמו, זוכים להידבק בחי כל העולמים. זוכים להידבק בקדוש ברוך הוא, זוכים לחיות באמונה שלמה בשם. כי הרי אין עצה ואין תבונה איך באמת להשיג את המעלה הגדולה הזאת שנקראת אמונה שלמה. איך להשיג את הבחינה הנקודתית והמרכזית הזאת שנקראת ביטחון. כי אין דבר יותר כיף, אין גן עדן יותר גדול בעולם הזה מלהאמין בשם ולפתוח בו. <laughs> איזה כיף זה. אתה לא מפחד מכלום, לא אכפת לך מכלום. כל דבר שאומרים לך עכשיו תראה יהיה ככה, אתה צוחק. אומרים לך עכשיו יהיה ככה וככה, אתה עוד יותר צוחק. אם בכלל מספרים לך כל מיני שטויות של כל מיני דברים, אתה נקרע מצחוק. למה? כי אתה מבין שהכל זה רק השם. ובאמת אף אחד לא יכול לעשות לך לא טוב ולא רע, מבלעדיו יתברך. בגלל זה עיקר הכוח שלנו ועיקר המסירות נפש שלנו צריכים לעשות הכל, עם כל הכוחות, להתפלל השם שייתן לנו אמונה. כי אמונה זה רפואת הנפש, אמונה זה רפואת הגוף, האמונה זה הרפואה של הכל. הרי מה כתוב? מה כתוב? כתוב ככה, עקב ענווה יראת השם. מה זאת אומרת? שבאדם זוכה שיש לו ענווה, ענווה, שהוא משפיל את הראש למטה, הוא מדבר בכבוד לכל בן אדם. הוא לא כועס חס ושלום, הוא מקבל את כל מה שעובר עליו עם חיוך, זה נקרא ענווה. אומר קודש הקודשים, הרמב"ן, שעקב ענווה יראת השם. זאת אומרת, כשאתה זוכה לענווה, אתה זוכה ליראת שמיים. אתה זוכה להיות ירא מהשם, אתה זוכה למתנה הכי גדולה, להיות ירא מבורא עולם. אומר רבי נחמן מברסלב, בספר עמידות, שעל ידי יראה, בן אדם זוכה לביטחון. זאת אומרת, מה זה יראה? בואו נחשוב ביחד. אמונה זה להאמין שהשם יתברך עשה, עושה ויעשה את כל המעשים, והכל זה לטובה. זה אמונה. יראה זה שבאדם ירא לחטוא כנגד מלך כזה גדול. זאת אומרת, אצלנו זה יכול להתבטא בחס ושלום עבירות ממש, ואצל הצדיקים זה יכול להתבטא בשנייה אחת שאפילו הם לא חשבו על השם. כמו שרבי זושה כותב, אשרי אדם לא יחשוב השם לא עוון. אומר רבי זושה, השרב של הבן אדם שלא חושב על השם שנייה אחת, זה כבר נחשב לא עוון. זאת אומרת, יראה זה סוג יותר גבוה של אמונה, זה דרגה יותר גבוהה של אמונה. אומר רבי מונחה ברסלב בספר המידות, שעל ידי יראה זוכים לביטחון. זאת אומרת, ענווה מביאה את היראה. והיראה מביאה את הביטחון. מה ביטחון מביא? מה ביטחון מביא? לאהוב את השם בכל לבבך. מה זה בכל לבבך? בשתי יצריך. בכל נפשך, אפילו אם ירצו ליטול לך את הנפש, לקחת אותך חס ושלום ללם הבא. ובכל מאודיך יש שתי פירושים. בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שהקדוש ברוך הוא מודד לך. או בכל מאודיך, שזה נאמר בכל המהות שלך. זאת אומרת, בכל מה שאתה, בכל הממון שלך. זה העיקר העיקרים, חברים, להגיע לארבע הבחינות האלה. כי באמת, בן אדם שלא חי את הנקודה הזאת של האמונה, הוא חי בעולם הזה בגיהנום. זה כמו שמורי ורבי תמיד היה אומר לנו, הרב שלום ארוש, או אמונה או גיהנום, אין אמצע. או שבאדם חי באמונה והכל טוב, או שחס ושלום אתה חי בגיהנום. איפה זה, איפה זה גיהנום וגן עדן? איפה? פה, בתוך המוח. לא רחוק ממך, בכלל לא, זה בתוכך. זאת אומרת, המוח שלך יכול להיות בחינת גן עדן, שזה אמונה, חס ושלום ההפך. ההפך, שזה גיהנום. בגלל זה צריכים לאגור את כל הכוחות רק על זה, להילחם רק על זה, בכל הכוח. לא לוותר עוד יום, ריבונו של עולם, תן, תן לי אמונה, תן לי אמונה. אני רוצה להתקרב אליך, וזה פוטר את האדם מכל הצרות. אף צרה לא יכולה לבוא על המאמין. למה? אומר רבי נחמן ברסלב, כי שהוא מאמין בשם, הצרה לא שווה כלום. אומר רבנו הקדוש בתורה ד' בחלק שני, מתי הצרה היא הצרה? מה? אה? מתי שלבן אדם אין אמונה באמת חזקה בשם? גם רבנו כותב את זה בתורה ר"ן על ההתחלה בחלק ראשון. שעיקר האיסורים שיש לאדם זה מחסרון אמונה, הכל זה מחסרון אמונה. צריכים להיות חזקים בכל הכוחות, חברים. כי זה עיקר הגאולה, הגאולה שלנו הפרטית. אני אספר לכם עוד סיפור. השתבח שמו לעד, סיפור נפלא מאוד, שמראה כמה שבאדם מדבק את עצמו בשם יתברך, זוכה בסופו של דבר לראות את הישועה. אז ידוע, בתקופה של רבי חיים מוולוז'ין, היה בעיר שלו, וולוז'ין, כל כמה חודשים יריד מאוד מאוד גדול. וליריד הזה היו מגיעים אנשים מכל רחבי אירופה. חלק לקנות סחורות, וחלק למכור סחורות. והיה בתוך היריד הזה איזה יהודי עם אשתו, שהיה להם חנות גדולה מאוד, שהיו מוכרים בגדים. בקיצור, השתבח שמו לעד. זה היה הפרנסה שלהם, בזה הם היו מתעסקים. והיהודי והיהודייה הזאת היו מביאים בגדים טובים, איכותיים, אבל היה להם בעיה מאוד מאוד גדולה, שהבגדים האלה היו מזויפים. בקיצור, חברים, הם היו מוכרים, מתפרנסים מזה. הם יושבים בחנות, קליינטים באים, זה קונה, ההוא קונה. פתאום מה הם שומעים? שהגיעו ליריד פדרציה. מה זה פדרציה, חברים? זה אנשים שבאים ובודקים בחנויות אם יש בגדים מזויפים. ואם חס ושלום הם מוצאים בגד מזויף למישהו, הם מחרימים לו את הסחורה ונותנים לו קנס. קנס כבד מאוד. בקיצור, הוא ואשתו התחילו להיכנס לפאניקה, למחשבות, מה נעשה עכשיו, עוד כמה זמן הם יגיעו אלינו, הם בודקים חנות, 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 חנות. מצד שני, הם לא רוצים גם לעזוב את הסחורה ולברוח, זה שווה הרבה מאוד כסף, הם לא ידעו מה לעשות. בקיצור, האישה אומרת לבעלה, תקשיב, אולי תלך לרבי חיים מוולוז'ין ותשאל אותו, מה עושים במצב כזה? הישיבה שלו פה ממש קרובה. תלך תשאל אותו, הרב, מה עושים, איך עושים? יכול להיות שהם תכף יגיעו אלינו, יכול להיות גם שלא, אבל פחד מוות, מה נעשה? בקיצור, אמר לה, טוב, טוב, אין בעיה, אני הולך. הלך אותו יהודי, הגיע לרבי חיים וולוז'ין, מספר לו את הסיפור. רבי חיים אומר לו, תשמע, אתה רוצה ישועה? אומר לו, כן. אתה בטוח שאתה רוצה ישועה? יאללה, מה הרב, מה בטוח? בטח בטוח, יש לי שם סחורה במאות אלפי שקלים, בטח צריך ישוע, בטח רוצה ישוע. הוא אומר לו, תקשיב, פתח את המגירה שהיה לו בשולחן, והוציא זוג של מפתחות. נותן לו את המפתחות ואומר לו, תראה, מחוץ לחדר שלי יש עוד דלת. תיכנס לדלת הזאת, תיכנס לחדר הזה, ושם תשב ותדבק את המחשבה שלך בבורא עולם. ותחשוב תמיד בתוך המוח כמה השם עושה טוב, ואיך הכל זה רק טוב, ואיך הכל זה בסדר, ולא משנה מה יהיה, זה הכל זה מהשם. ואל תיתן לשום מחשבה זרה, לשום בלבול, להיכנס לך למוח. ומתי שאתה תגיע להכרה שהכל זה מהשם יתברך, והכל זה לטובה, בין אם ייתנו לך קנס ובין אם לא, אז תרשה לעצמך לצאת מהחדר. ואני מבטיח לך שאתה תראה בעיניים את הישועה. בקיצור, ההוא חושב, אומר, טוב, מה יש לי לעשות? אני אעשה את זה. לקח את המפתחות מרבי חיים מצאנץ, פותח את הדלת, סוגר, נועל עליו, ועכשיו הוא מתחיל לעבוד. הוא יושב בתוך החדר, חברים, ומתחיל לחשוב. מי עושה הכל? בורא עולם. מי עכשיו שלח את הפדרציה ליריד? בורא עולם. מי עכשיו מנסה אותי בניסיון הזה, אם אני אפול לדמיונות, יפול לכעס, יפול לעצבויות? בורא עולם. מי עכשיו נותן לי מחשבות של הרס, של חורבן, שאני הולך לשלם קנסות של בלבולים? בורא עולם. וככה הוא התחיל לנגח בדבר הזה מימין ומשמאל, משמאל מימין, מתנגח במחשבות האלה. עד שהוא הכיר בתוך המוח שלו, שבורא עולם עושה את הכל. ושהוא הבין את זה טוב טוב במוח שלו, רבותיי, תקשיבו טוב. שהוא הבין את זה טוב טוב במוח שלו, הוא אמר, עכשיו אני מרגיש כלים של אמונה וביטחון שלמים, לצאת ולקבל את מה שהקדוש ברוך הוא יגזור באהבה. בקיצור, אותו יהודי חוזר לרבי חיים מצאנז, רבי חיים ראה שהוא חדור מטרה, יש לו עיניים חזקות מאוד, והוא מסתכל בכל הכוח בעיניים שלו ואומר, אתה קיבלת את האור, אה? קיבלת את האור? אומר לו, כן, לא אכפת לי מה בורא עולמי יעשה. אני הולך, מה שהשם עושה זה הכל טוב. בקיצור, חברים, המחשבה הזאת, הוא הולך ליריד. ולא מפסיק לדבק את המחשבה שלו בשם ולהבין שהכל זה רק מהשם. הוא מגיע לשם, הוא לא יודע אם הפדרציה כבר היו אצלו בחנות, או שהם עוד מעט יגיעו, או שהם לא היו, לא יודע מה קורה, אבל הוא ביטחון בבורא עולם שיהיה הכי טוב. בקיצור, הוא מגיע לשם, מגיע, הוא רואה את אשתו בתוך החנות, שמחה, רוקדת, וכל החנות השתבח שמו מלאה. אומר לה, אשתי, נו מה, הם עוד לא הגיעו? הוא אומר לת לו, היא אומרת לו, חכה, חכה. תן לי קצת לרקוד, תן לי קצת לשמוח, עוד לפני שאתה שואל אותי. תודה רבה, ריבונו של עולם! בקיצור, ההוא מחכה לשמוע מה קרה. אומר לנו, מה קרה? ספרי לי, תסמכי אותי. היא אומרת לו, אתה לא תאמין. הפדרציה סיימו פה בחנות של השכן שלנו. והם באו אלינו, הגיעו אלינו לחנות, ופתאום אחד אומר לשני, תשמע, לו, מהבוקר לא אכלתי כלום, אני מאוד מאוד רעב. ואז הוא מסתכל עליו, על השני, והשני אומר לו, גם אני מאוד מאוד רעב. אז הוא אומר לו, טוב, בוא ניכנס צ'יק צ'אק, נחפש בחנות הזאת, נראה אם יש משהו טוב, אם יש איזה משהו להמשיך לעבוד איתו, אז יהיה לנו כבר חשק לתפוס אותם על חם. הכל בסדר, נמשיך לעבוד. ואם לא, אז יאללה, נצא צ'יק צ'ק ונלך לאכול. ואז הוא אמר לו, לא, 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 אני רעב, אני חייב לאכול, בוא, בוא נלך לאכול עכשיו. והיא, הלב שלה דופק, היא מספרת לו, הלב שהיא דופק, אני פחד מוות, לא יודעת מה הם יחליטו. פתאום השני אומר לו, טוב, יאללה, בוא, בוא נלך לאכול. ואז הוא אומר לו, אבל איך נדע אם עשינו את החנות הזאת או לא? אז הוא אמר לו, נעשה סימן, נעשה סימן על הפתח של החנות. ונדע שלא עשינו את החנות הזאת, וככה שנבוא, נראה את הסימן, נראה את הסימן, אז נדע שלא לא היינו פה ונבדוק את החנות. בקיצור, הם הולכים לאכול שתיהם. האם מתפללת לבורא לא עולם אומרת, ריבונו של עולם, שלא יחזרו. בקיצור, עובר איזה חצי שעה, ארבעים דקות, הם חוזרים, מסתכלים על הסימן ומתחילים להתווכח אחד עם השני. אם הסימן שהם עשו זה בגלל שהם בדקו את החנות הזאת? או בגלל שהם לא בדקו את החנות הזאת. וככה הם התחילו לריב אחד עם השני, ובלבולים, ודמיונות, ועד שהם החליטו שתיהם להגיד, יאללה, אין לנו כוח, בדקנו את החנות הזאת והמשיכו לחנות הבאה. <עבא> וככה הם עברו על החנות של היהודי, הזאת, של היהודי הזה ולא בדקו שם שום דבר. בקיצור, חברים, גם פה רואים את ישועת השם. כי כל דבר בעולם הזה, הכל, הכל זה השם. והשם רק רוצה שאנחנו נמצא אותו בתוך ההסתרה, כמו שרבנו הקדוש כותב, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. מה זה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך? אומר רבנו הקדוש, כי בורא עולם הוא מסובב כל עלמין וממלא כל עלמין. פשט. בורא עולם מסובב את כל העולמות וממלא את כל העולמות. זאת אומרת, לית אתר פנוי מיני. אין שום אתר, אין שום מקום בעולם שפנוי מכבודו יתברך. אומר, אומר בספר משיבת נפש, על ההתחלה באלף, הוא כותב שמה שאדם צריך להיות בקי ברצו ולהיות בקי בשוב. מה זה להיות בקי ברצו? כמו שאנחנו אמרנו, בהשם מהלל דבר שטוב לי ונחמד לי והכל בסדר איתי, אני מהלל את הקדוש ברוך הוא להיות בקיא ברצו. לדעת שהכל זה מהשם, כל הטובות שיש לי זה הכל מהשם והכל זה ממנו ואני מודה רק לו ומהלל ומשבח רק אותו. זה נקרא להיות בקיא ברצו. ולדעת שבאדם נמצא במצב הזה של רצו שהוא עולה למעלה ועולה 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 ועולה, הקדוש ברוך הוא נמצא שם, אבל יש לו עוד לאין סוף מדרגות לעלות, להכיר את האור של השם. ולהיות בקיא בשוב, זה כמו שכתוב, אם שק שמיים שם אתה, זה בקיא ברצו. והצי השאול היא נקע. ואדם שהוא בתוך הנפילות, בתול, בתוך שאול תחתיות, שם הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בעיניים. כמו שדוד אומר, אם שק שמיים שם אתה. שאני עולה לשמיים ואני עובד איתך בכל האור, בכל הכוח, הקדוש ברוך הוא איפשהו שם. אבל הצי השאול היא נקה, בשאול תחתיות אתה רואה ממש את הקדוש ברוך הוא. וזה עיקר הסוד שרבי נחמן ברסלב גילה, שאפילו הצדיק הגדול ביותר, יש לו עוד הרבה דרגות לעלות ולהתעלות באמונה ובביטחון. אבל באדם שנופל, גם אם הוא נפל לקליפה הכי קשה ולנפילות הכי קשות, היא נקה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו שם. בגלל זה מכל מקום שבאדם יצעק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יושיע אותו. כי לית אתר פנוי מיניה, אין אתר בעולם שפנוי מכבודו של הקדוש ברוך הוא. בורא עולם נמצא בכל מקום, והוא יכול להושיע אותך בכל מצב שאתה נמצא בו. וזה מה שחכמינו תיקנו להגיד פעמיים ביום לאנשים הפשוטים, וארבע פעמים ביום למדקדקים, לצדיקים. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה רוצים להגיד לנו פה הצדיקים? שמע ישראל, אתה יהודי? ישראלי, אשתבח שמו לעד, גם אני ישראלי. יהודי ישראלי, שמע ישראל, השם שהוא מידת הרחמים, כן? שזה כמו שאמרנו בתחילת השיעור שהכל טוב לי והכל נחמד לי. הוא אלוקינו, הוא מידת הדין גם. הוא אותו אחד שכביכול גם מצמצם אותך. גם מוריד אותך למקומות לא הכי טובים בעיניך. השם אחד. זאת אומרת, שמע ישראל, השם, שהוא מידת הרחמים, הוא אלוקינו. אבל תדע לך שכולו השם אחד, כולו רחמים אחד גדול. כי גם הטוב וגם הרע, אצל הקדוש ברוך הוא זה רק טוב. אין אצל השם מתברך מושג של לעשות רע. אין רע יורד מהשמיים. בורא עולם עושה תמיד רק טוב. רק טוב. ומי שמנסה לבלבל אותנו כל הזמן, ולצייר לנו כל מיני ציורים, הצייר שמצייר לי שקרים, זה הכל היצר הרע. שהמהות שלו בעולם הזה זה לבוא ולהגיד לך שאתה רע, והשם שונא אותך, והשם יעשה לך רע. מה אנחנו צריכים כנגד זה להגיד? השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, כי זה האמונה. הרי השתבח שמו לעד. גם לפני שבורא עולם, ברא את העולם הזה, הוא הלך ונמלח במלאכים. הוא שאל אותם אם לברוא את העולם הזה או לא. מה המלאכים אמרו לו? לא, אל תברא את העולם. אמר להם למה? אמרו לו, עתיד האדם לחטוא לפניך, אל תברא את העולם. מה, אתה רוצה עכשיו לברוא לך כל מיני צורים שיעשו שטויות? <coughs> סליחה. שיעשו דברים לא טובים, שאתה תצטרך להעניש אותם? מה אמר להם השם יתברך? סתם נקראתי רחום, סתם נקראתי חנון. הרי כל מה שבורא עולם ברא את העולם הזה, שנכיר את המידות שלו. שהשם רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד. ואמת, וכולי וכולי. זאת אומרת, הבריאה הזאת נבראתה שנכיר את הרחמים של השם. אבל בן אדם לא יכול להגיע לרחמים של השם אם הוא לא עושה כל יום התבודדות. אם הוא לא מכניס לו את זה לתוך המוח, טוב, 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 שהכל זה רק טוב. הרי מה אמרנו מקודם? שאין רע יורד מהשמיים, נכון? אז שאלו אותי פעם באחד השיעורים, אמרו לי, איך אתה אומר שרע לא יורד מהשמיים? הרי ראינו שבזמן בית המקדש, כשעם ישראל היו עושים רצונו של מקום, היה יורד מלאך מהשמיים בדמות של אריה וטורף את הקורבן. טורף את הקורבן. ואם חס ושלום, עם ישראל לא היו עושים רצונו של מקום, היה יורד מלאך בדמות של כלב וטורף את הקורבן. אז הנה אתה רואה. יש רע שיורד מהשמיים, ככה שאלו אותי בשיעור. אז אמרתי להם, תקשיבו טוב, מה היה קורה לעם ישראל שהם היו מקריבים קורבן והיה יורד מלאך בדמות של כלב ואוכל את הקורבן? אתם יודעים מה היה קורה להם? היו אומרים לי, לא, מה היה קורה להם? <coughs> הם היו גוזרים את והופכים את עצמם מכל הצדדים ושוברים את עצמם לחתיכות. מול הקדוש ברוך הוא, ומבקשים סליחות יומם ולילה, שהשם ימחל ויסלח להם. זאת אומרת, שזה היה קורה להם, היו נשברים כל כך, היה להם כזה לב נשבר, היה מתרסק לחתיכות, שהם היו עושים תשובה מאומקא דליבה. ואמרתי להם שהעיקר העיקרים, שהשם הוריד להם את הכלב הזה מהשמיים, זה בשביל להחזיר אותם בתשובה. אז אם הם זכו לעשות תשובה, לעשות תשובה, אז רע לא יורד מהשמיים, כמו שכתוב במסכת ברכות. מה יותר טוב לבן אדם, לחלום חלום טוב או לחלום חלום רע? מה יותר טוב? כתוב בגמרא הקדושה, חלק מהצדיקים, מהתנאים אומרים לחלום חלום טוב, וחלק מהצדיקים, מהתנאים אומרים לחלום חלום רע. לאלה שאומרים לחלום חלום טוב, לנו אין שאלה עליהם. מובן. איזה כיף זה לחלום על בבא סאלי. לחלום עכשיו שמביאים לך כסף, לחשוב, לחלום עכשיו שקורה לך איזה משהו טוב. איך אתה קם מהחלום? כולך עם, חי... עם חיות, עם חיוך. אבל מה קורה בר מינן לבן אדם שקם בבוקר אחרי שהוא חלם חלום רע? הוא קם עם שברון לב, הוא קם עם צער, אבל מה הוא עושה תשובה? בגלל זה חכמינו הקדושים כותבים במסכת ברכות שיותר טוב לקום אחרי חלום רע שחלמת. עשים שלך. והקדוש ברוך הוא כל כך חביבה עליו התשובה, השתבח שמו, כמה חביב עליו התשובה, שבן אדם היה קרוי רחוק ומשוקץ ומתועב, ואחרי זה שהוא עושה תשובה, כתוב שלום, שלום לרחוק ולקרוב. אפילו שהקרוב זה הצדיק, שלעולם לא חטא, אדם שחטא ועושה תשובה, עליו כתוב שלום, שלום לרחוק ולקרוב. קודם כל לרחוק. אחרי זה לקרוב! כי כשבאדם זוכה לעשות תשובה, הוא זוכה באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואין מתנה יותר גדולה מזאת. אין מתנה, אין מתנה. כי באמת, למה בן אדם לא זוכה באמת לקבל את האור של השם? אמרנו, דבר ראשון שהוא לא עושה התבודדות. מה זה התבודדות? הרי זה חשבון נפש גם. העיקר בהתבודדות, רבי נחמן ברסלב כותב, זה לעשות חשבון נפש. על מה שעשיתי מאתמול עד היום, כמו שהרב שלי במשך שנים על גבי שנים היה אומר, מיום הכיפורים של אתמול עד היום הכיפורים של היום. זאת אומרת, באדם שזוכה כל יום לעשות שעה התבודדות עם חשבון נפש, זה כמו יום כיפור קטן, השתבח שמו לעולם, שהוא זוכה שהשם אוכל וסולח לו על כל העבירות שהוא עשה. כמו שאמר רבי לוי יצחק בנדר בשיח שרפי קודש, שלא משנה איזה חטא אדם עשה, אם באותו יום הוא עשה שעה התבודדות, בשמיים מעבירים לו לא דף באותו יום. לא מסתכלים על הדברים הלא טובים שהוא עשה. בגלל זה באדם צריך להיות גיבור, לקום ולעשות תשובה. לבקש מהשם סליחה על החטאים ועל הדברים הלא טובים שהוא עשה. וזה אומר רבנו, כשיש דין למטה, שבן אדם בעולם הזה בא ומבקש סליחה מריבונו של עולם על דברים לא טובים שהוא עשה, אומר רבנו הקדוש שיש דין למטה, אין דין למעלה. אין דינים מלמעלה, לא ישפטו את האדם על דברים שהוא עשה בעולם הזה אם הוא עשה עליהם תשובה. <coughs> וזה עיקר העיקרים, רבותיי, זה עיקר העיקרים, לעשות תשובה, לעמוד מול השם, ולדעת שהשם חנון, המרבה לסלוח. בור העולם סולח על הכל, על הכל הוא סולח. ואדם שיעשה כל יום שההתבודדות, הוא יעלה לשמיים נקי, נקי, נקי. אבל עוד בעולם הזה כבר הוא יזכה לאכול את הפירות של ההתבודדות. אך, איזה כיף. אך, שלוות המאמין. איזה מתנה זה להאמין עולם. איזה כיף. איזה כיף. אין גן עדן כזה. בעולם אין גן עדן כזה. זה הכי כיף. היה סיפור, עוד אחד אני אספר לכם, היה. היה סיפור על יהודי קדוש מאוד, אחד מאדמו"רי גור, שיום אחד אותו אדמו"ר קדוש היה צריך לנסוע ברכבת לאיזה מקום. והוא ישב ולמד תורה. לקח איתו איזה גמרא או איזה ספר חסידות, ישב ולמד, השתבח שמו לעד. צדיקים לא אפשר לבלבל אותם, כל הזמן עסוקים בתורה. בקיצור, ישב עם הספר ולמד, הרכבת נוסעת. פתאום, בדרך לא דרך, הרכבת ירדה מהפסים והתחילה להתגלגל. בקיצור, אנשים שם עפו מלמעלה למטה, מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, התחילו להיכנס אחד בתוך השני, והתחילו לצרוח, וצרחות, ואה, וזה... בקיצור, כל הרכבת, כל הרכבת, ממש בחו, צעקו! והאדמו"ר הקדוש מגור יושב עם הגמרא ככה קצת לחוץ, תופס את הזה, לא צועק שום צעקה. אפילו על הפנים שלו לא היה איזה קמד של דאגה, כלום. הכל רגיל. בקיצור, אחרי כמה שניות שכל האנדרלמוסיה הזאת נגמרה, אז באו לאדמו"ר מגור, אנשים שהיו שם ואמרו לו, רבה, איך לא צרחת? איך לא צעקת? איך לא השתגעת ממה שקרה? מה הוא אמר להם? והקדוש ברוך הוא, שנהג ברכבת לפני שהוא הוריד אותה מהפסים, זה לא אותו הקדוש ברוך הוא שהחליט שהרכבת תרד מהפסים? זאת אומרת, שלוות המאמין... זה המתנה הכי גדולה שאנחנו יכולים לקבל מבורא עולם. הכי גדולה שיש, אבל זה תלוי בנו. בורא עולם לא יעשה את העבודה הזאת בשבילנו. בן אדם לא ילך לישון בלילה ויקום בבוקר כמו משה רבנו, בעל אמונה. הוא צריך לעבוד על עצמו, לעבוד, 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 עד שהוא יזכה בעזרת השם יתברך. מתוך תפילות, זה בא בטוב, זה בא באש. אז בעזרת השם יתברך שנזכה כולנו לאמונה שלמה ולגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. אמן.